תדאגדו כל האורטים. רגע, שנייה. המציאות לא כרצונך. אוקיי, או שתשנה את המציאות, או שתשנה את רצונך, או שתסבול. זה מה יש. איך משנים אותו? שואלים למה הוא ככה, ואז מנסים לגרום לו להיות אחרת. אתה רוצה שהמנהל שלך לא יהיה אגו, נגיד? נניח? כן. אוקיי. למה יש לו אגו? נניח, אם אתם תמלאו לו את האגו בדרכים אחרות, פחות יהיה לו אגו עליכם בדרכים הספציפיות. אני אתן לך טריק. אם נגיד יש מישהו שמציג לך, אתה רוצה שהוא יפסיק להציג לך, לפי מה שאתה צריך לעשות זה לעשות לו מאוד טוב, ואז הוא יפחד להציג לך כי הוא יפחד שהוא יאבד את טוב. זאת אומרת, אם נגיד כל בוקר הייתם מתחילים להחמיא לו וזה ולא יודע מה, הוא מרגיש מאוד טוב, ואז נשים לו כזה שאם הוא לא נחמד, מפסיקים להחמיא לו. אז הוא אומר, אם אני עכשיו לא נחמד, הם לא יחמיאו לי יותר. והוא אומר, אני מקבל יותר תועלת מזה שהם מחמיאים לי בבוקר, מאשר שהם כנועים בצהריים. אתה אומר לו את זה, אתה רצה להגיד בצורה אחרת. זה כמו להיות חבר של השטן. נכון. נכון. במקום שתסבול... לפי להיות חבר של אלוהים, אז לא תהיה בגיהנום. אתה הרמת. אבל אתה אומר... יש כל כך הרבה דרכים. חוץ מזה, למה נגיד יש לו אגו נניח? למה הוא מתנהג בצורה של אגו? למה? נגיד שמעליו משפילים אותו. יכול להיות אחת הסיבות שהוא מתנהג באגו כלפיכם, זה בשביל לקזז את זה שמישהו אחר משפיל אותו. נגיד שהבוסים שמעליו מציקים לו, אז הוא מרגיש שהוא קטן. אז הוא אומר לעצמו, אני צריך להרגיש שאני חזק, ואז הוא עושה את זה עליכם. זאת אומרת, שלא יצויר שאתם תבנו לו את הביטחון שלו מול מי שמעליכם, לדוגמה תגידו לו, תקשיב, אתה צריך להעריך את עצמך, או אנחנו צריכים להעריך את העבודה שלנו כצוות, נניח, ולכלול אותו בפנים, והם צריכים לדעת שאלה שמעליך שזה לא מספיק זה, ואתה צריך בטוח בעצמך, ותגיד להם ככה וככה וככה, אז הוא ירגיש יותר בטוח מעל מי שמעליו, ואז הוא לא צריך להציק לכם, כי הוא טוב למצוא, לדוגמה. הבנת? זה אומר הכוס ששמת. רגע שנייה, מה זה אומר? נכון, מה זה אומר? מה הבנת? צריך למלא לו את החיסרון בדרך אחרת. אבל איך בודקים? שואלים, קודם כל שואלים, למה הוא עם אגו? אז בודקים, כי יש לו חיסרון. אם אתה לא יודע את התשובה, אתה סובל. למה הוא עם אגו? ואז או שאתה ממלא לו את האגו בדרכים אחרות, אז הוא לא צריך. או שאתה ממלא לו את האגו בדרכים אחרות, ואז הוא אפילו מפחד להשתמש באגו בדרכים שאתה לא רוצה שהוא ישתמש. או שאתה מתחיל להתעדד איתו, ואז זה כבר לא נעים לו להיות באגו. או שמנסים להסביר לו שהאגו יכול לדפוק לו את האגו עוד יותר. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד הוא מפחד מהבוס למעלה, והוא יודע שאם הוא מדבר לא יפה, אנשים לא עושים את העבודה. הוא יודע את זה, אז מרוב שהוא לא רוצה, מרוב שהאגו שלו מאוים מהבוס שמעליו, הוא יתחיל לדבר יפה אליכם, כדי שלא, בגלל שהוא מפחד עוד יותר ממי שמעליו. יש כל מיני דרכים. איך אפשר לדעת מהסיבה? להפעיל את השכל. כן, לחקור. לחשוב, להתבונן, חסר סיבות. אפשר גם לדעת, נגיד שהוא מדבר, לראות בדיוק מה הוא מדבר, מה הוא מנסה לומר, מה הוא מנסה לשדר, מה פה, מה שם, יש כל מיני דרכים. אנחנו פעמים אמרו לי למעלה, למעלה, צעקו. מה? איזה חרמלה. חוקרים את זה כבר הרבה זמן, כי זה לא המקצוע שלכם, המקצוע שלכם זה דברים אחרים, לחקור בעיות אחרות. לפעמים זה קורה רק יומד. טוב. הבנו. הוא צריך את השכל שלי להכניס לתוכו ולהתפטר הבעיה. נו, הלאה. פעם מגיע דבר שאם אתה רוצה להבין מישהו איך הוא חושב, אז תיקח את זה בתפורה, תשאל אותו שאלות, כמה שאלות, מה הוא היה עושה בסדרת חוזים וכזה, ואז תראה איך הוא מגיב. כמו שהסברת את זה עם המלך הסורי, שכביכול, אם הוא רוצה לפטר על המלכות שלו, ואז אתה שואל בן אדם, תגיד, מה אתה אומר על מה שקורה בסוריה? אם אתה היית המלך, היית מפטר על הכיסא, מה לדעתך כביכול? משהו כזה, ואז הוא לראות את דרכי החשיבה שלו, ואז משם לנתח... זה לא מסובך, התשובה היא שזה הכל ביחד. תראה, יש את המחויבים. אם בן אדם מדבר עליך באגו, קודם כל יש שתי אפשרויות, או שהוא לא מודע לזה או שהוא מודע לזה. אבל אם הוא לא מודע לזה, אז אפשר להגיד לו, תקשיב, תשים לב שזה אתה מדבר לא יפה, וזה נגמר הבעיה. ובוא נניח שהוא מודע לזה וזה עושה לו טוב.
אז קודם כל יש מחויב, מחויב שאם עושה לו טוב לדבר אליכם לא יפה, אז מחויב שחסר לו התועלת שהוא מקבל מזה שהוא מדבר אליכם לא יפה. קודם כל זה מחויב. אם הוא מדבר אליכם לא יפה, והוא לא מוכן לדבר יפה, או הוא... זה אומר קודם כל שבטוח זה ממלא לו איזה רצון. זאת אומרת שהוא רוצה להרגיש שהוא X. למה שהוא ירצה להרגיש שהוא X? הרבה סיבות. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, בוא נשאיר אותו עם הרצון הזה, אבל למלא לו את הרצון הזה בדרכים אחרות. ניתן לו למלא את הרצון הזה בדרכים אחרות. זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת, אתה אומר, בוא נשאיר אותו עם הרצון הזה, אבל נפיל לו רצון אחר עוד יותר גדול שיאיים על הרצון הזה. לדוגמה, אם אתה תמשיך לדבר ככה, למרות שיש לך את הרצון הזה, זה ידפוק לך רצון אחר יותר גדול. אז למרות שהוא יישאר עם הרצון, הוא יוותר עליו למען רצון אחר. אפשרות שלישית זה לנטרל לו את הרצון. למה הוא רוצה את זה? כי ככה וככה וככה. בוא נפתור לבעות אחרות, ואז הוא לא ירצה את זה. ראית? תסביר את האופציות. אחד זה למלא לו את זה בדרך אחרת. נכון. שנייה זה לנטרל לו את זה. ואז הוא נשאר עם הרצון, אבל הרצון התמלא בדרך אחרת. כן. שתיים. שכחתי. המשלישית זה לנטרל את זה. נכון, ומה האמצע? לתת לו רצון אחר עוד יותר גדול. אתה תישאר עם הרצון, לא תמלא אותו, אבל יש רצון אחר עוד יותר גדול שימנע ממך למלא את הרצון הזה. פחד במשהו עוד יותר גדול, יש רצון עוד יותר גדול שהוא לחץ על הרצון הזה. יש לו חסר אפקט והרחץ נגיד. מה? יותר בין הנטרל לנטרל. זה יש לו עוד אפקט. כן, עוד אפקט זה חוסר ביטחון מהרחץ נגיד. תסביר, מה אתה שאלת? מה הביא לנטרל את הרצון בין למלא לו את הרצון? אותו דבר. לא, כשאתה ממלא לו את הרצון, אז אתה מנטרל אותו. אני חושב את הרצון, זה כאילו אתה פותם לו את השורך, את השורך. הבוס שלו, נגיד, יש לו צורך להתנשא על העובדים. אפשרות אחת, אין בעיה, בוא ניתן לו את זה, אבל בדרך מבוקרת. בבוקר נבוא, נגיד לו שלום, נקנה לו מתנות וזה וזה, הוא ירגיש שהוא מלך והוא יפסיק להציק לך. זה הנתבול. הוא נשאר עם הרצון, הוא נשאר עם הרצון להציק לך, אבל נתת לו את זה בדרך צדדית. נתבול זה להגיד להביא אותו לפה, שיבין שרק, אתה יודע... נתבול? לא, רגע, מה פתאום עכשיו? כדוגמה, אוקיי. האפשרות השנייה אומרת, תקשיב, שישאר עם הרצון, אבל צריך להאים עליו בדבר אחר. אפשרות שלישית אומרת, תבדוק למה הוא רוצה להתנשא עלינו, כי הוא מרגיש חוסר דימוי עצמי, חוסר זה, חוסר זה, חוסר זה, תמלא לו את זה בדרכים כאלה ואחרות, אבל לא, תמלא לו את זה במובן שהוא לא ירצה להתנשא עליך. כאילו, תשלול את הצורך שלו להתנשא עליך, תראה. יש בוס שבא בבוקר, אני מבין שזה דומה, יש בוס שבא בבוקר לעבודה, אומר, אני רוצה להרגיש שהם מכבדים אותי. עכשיו, אפשרות אחת, אין בעיה, תכבד אותו בדרך אחרת, הוא לא יצעק עליך. אפשרות שנייה, תגרום לו לבוא בבוקר לעבודה בלי אני רוצה שהם יכבדו אותי. למה? למה? תשאל למה הוא רוצה שיכבדו אותו? כי נגיד מישהו אחר לא כיבד אותו, כי קרה בגלל, אם תיתן לו להרגיש טוב שם, הוא יבוא בבוקר בלי הרצון שתכבדו אותו בכלל מלך התחילה. זה דומה, אבל זה לא דומה בדיוק. כאילו פה הרצון נשאר ומילאת אותו, פה הרצון נעלם. בתכלס עושים הכל, אני מסביר לך משהו פשוט. אם בא מנהל כמו שלך, הוא מציג לך, אתה יודע בוודאות שעושה לו טוב להתנשא. רוב הסיכויים. דרך אחת להתחיל לעשות לו את הטוב הזה בלי זה. דבר נוסף, כל פעם שהוא משדר חולשה, שהוא משדר חולשה מול הבוסי, מול המנכ״ל, מול זה, לפרגן לו, להגיד לו לא נכון, אנחנו ככה וצריכים לעמוד על שלנו וצריך להסביר להם. אז זאת אומרת טיפול פסיכולוגי.